היא נורא קטנה, באמת. היא תגדל בעברת השם, גם את היית קטנה. המטבח צפוף. אז אל תוכלו ביחד. הקירות רטובים. זה במקום המבט המקלחת שם. הבטחת מעלית? אין. מעלית יש בבית ממולא, את יכולה לעלות ולרדת שם. ומה יהיה? זו. הבטחת שלושה כיווני אוויר ואין, אין, אין, יש רק אחד. הבטחתי, גם לי הבטיחו. את רואה שפספת בזמן האחרון אל רוח. השבוע בטוטו הפרס הראשון 750,000 שקלים.